הנה החלק המעניין, אתן לכם נוסחה לכתיבת לינק בביו, בואו נעשה את זה בקצרה. בגדול, הביו שלנו יש לנו תווים, ב-150 תווים אם אני לא טועה, ואתם רוצים להשתמש בכמה שיותר תווים כדי לבטא כמה שיותר שוב ערך ביטחון והוכחה חברתית, זה הדברים שאנחנו רוצים לבטא. אז את הביוגרפיה שלכם, נעשה פה, נעשה שם. הדבר הראשון, השורה הראשונה, אני רוצה שתקדישו אותה, השורה הראשונה, אני רוצה שתקדישו אותה הוכחה חברה, שמעתי שם דחקה על תואר. אחד זה הוכחה חברתית, בשורה. מה זה אומר? יש משהו שאתם יודעים לעשות, שאנשים אחרים לא עשו. זאת אומרת, אני רוצה שתיתנו לי שורה של, זה יכול להיות כמות לקוחות, משהו במספר כמותי שהצלחתם להשיג, משהו אישי שהצלחתם, סתם, מר ישראל, כל מיני דברים כאלה. הוכחה חברתית שאתם הצלחתם לעשות על עצמכם או על הלקוחות שלכם, ואת זה אני רוצה שתרשמו בשורה הראשונה. אני לא אומר שעכשיו ייפול לכם מהסימון, זאת התבנית.